תודה לך, סגי, וואלה, אתה אחלה. אמרתי לך זה יצליח. לא האמנת לי שאם תביא כמה עיתונאים, תצביע על העמק ותגיד, זה של סבא שלי, מישהו יאמין לך. וואלה, נכון. תאמין לי, אפילו אני לא האמנתי. עכשיו תראה זה יופי. כלום. אין בתים, אין עצים, אין מתנחלים. שממה. כל הכבוד למשמר הגבול. חשבתי רק בכדורגל עם מרביצים. לא, מה? אלה חבר'ה קשוחים, אתה צריך לראות אותם בקרב אמיתי, כמה דם הולך שם. נגד ערבים? מה ערבים? נגד חרדים. יאללה חמדי, אתה בא אליי, נעשה מסיבת ניצחון. אתה מתכוון נבוא אליי ונעשה מסיבת ניצחון? אליך אני לא יכול לבוא, חמדי, יהרגו אותי. לא, אני מתכוון, תבוא אליי לרמת השרון. כלומר, אליי לאג'ליל. מה? איפה זה? זה הכפר שלקחת את האדמות של סבא שלי בלי רשות ועשית שם מרמת השרון. סבא שלך גר בכווית, יש לו מפעל פלסטיק. יש לך הוכחה? כן, היינו אצלו לפני חודש. אז מה? אין חוק? אין צדק? אבל מה? רמת השרון, זאת עיר, בתים, אנשים. מה? המשפחה שלי. יש לי פה צו שאתה צריך לפנות את רמת השרון עד מחר בצהריים, אחרת יבוא משמר הגבול ואתה יודע איך הם קשורים. אבל מה? איך אפשר? רגע, אני אוכל לבוא לבקר? רגע, אני יכול לקחת את המחסן של כן?